Los Dudum, Le Rami Levi Le Mai, וואי, תאונה מול העיניים שלי, בכניסה לתחנת דלק. יוציא, ברגע שצילמתי את הכל. היו בג'יפ של טיול כזה של... זה ממש בצומת של המשפחה. של הסופר. עפו מהג'יפ. משפחה גדולה. אז אני גם נכנס לתחנת דלק, אז אל תיתני לי את הנסיעה הזאת. גרשון 94 לדוגמה במדרגות לגפן.